היא בת 47, וגם יש לה כבר 7 נכדים מבולבלים, גם אלירן טל. זו נכדה, זו אותה נכדה. זה הבת של זה, יש לו עוד בת מאז שנולדה. מי שחשב שפול האוס הוא רק מושג בפוקר, כנראה לא מכיר את משפחת זלמנוב מצפת. לסימה, בסך הכל בת 47, מנהלת בית ספר, ובעלה יוסף, יש לא פחות מ-19 ילדים. הצעיר שבחבורה נולד בשעה טובה בסוף השבוע. אשתי בחודש השמיני, והיא אומרת, קשה לי, כואב לי, הריון ראשון, את עברת 19 הריונות. איך עשית את זה? תגיד לי, אם היו אומרים לך שיהיה לך קשה, כן? לחודש. ובסוף החודש תזכה במיליון דולר. היית מסכים? אבל זה 9 חודשים. היית מוכן למיליון דולר לסבול 9 חודשים קצת. אז יש לך עכשיו 19 מיליון דולר? כן. לפחות, יותר. השאלה הראשונה שעולה היא, איך אפשר לגדל 19 ילדים ולארח 7 נכדים בדירת 4 חדרים לא מרווחת במיוחד? ומה עושים כל הילדים בשעות הפנאי, בבית בלי מחשב או טלוויזיה? משפחת זלמנוב מוכיחה שאומנם מדובר במשימה לא קלה, אבל בהחלט אפשרית. בסך הכל צריך 3 מקררים, פינת אוכל באורך 5 מטרים, קצת אמונה ובעיקר זיכרון טוב. את זוכרת את תאריכי הלידה של כולם? כן, ברור. של אסתי? של אסתי? בט"ז באדר. ושל ישראל? בדלת אדר. פה יש לוח תורנות, מי מכין סנדוויצ'ים. בבוקר יש תורנות, מי לוקח את הקטנים לגנים. ופה זה סנדוויצ'ים. כדי שלא יהיו שאלות, כל אחד אמר מה הוא אוהב, יש לו מה הוא לא אוהב, מה אוהבים, מה לא אוהבים. אמא סימה מתפקדת כמפקדת הבסיס. אבא יוסף הוא רס"ר המשמעת, ובית משפחת זלמנוב הוא בסיס צבאי לכל דבר. אגב, אף שלפעמים קשה, בהחלט יש תוכניות קדימה. יש תוכניות לילד 20? מה שהקדוש הוא נותן, אנחנו שמחים, הוא יודע מה הכי טוב לנו. מה שיעשה, בשמחה וטוב לבב. יש מקום לעוד אחד. יש, תמיד יש מקום.